היי, קראתי פוסט לאחרונה שהתחרות בין חברות AI הגדולות הייתה כל כך קשה, שאם פעם הרעיון היה שהן משיקות מנוע חדש, ואז קמות חברות קטנות ועסקים סביב המנוע הזה, ואומרות, אל תעבדו עם ChatGPT, תעבדו איתי, כי אצלי זה אותו מנוע, אבל אני יודע לעשות אותו ספציפי למשפטים, לרפואה, לפסיכולוגיה וכדומה. אבל היום החברות הגדולות כבר מנסות ממש להיכנס לנישות, כמו זה ש-OpenAI יש דיבור על זה שהם אולי יקנו את Windsurf, וככה עלולים להכחיד תוכנות כמו קרסו ולאבבל, כי למה לא לעבוד פשוט עם ChatGPT אם הוא יודע לעשות את זה. ראינו את זה עם התמונות, שפתאום ChatGPT השיקו מנוע ליצירת תמונות באיכות גבוהה, כמו סטודיו ג'יבלי, וברגע אחד כולם אמרו שאולי לא יצטרכו יותר חברות כמו Midjourney ו-Stable Diffusion, אם אפשר לעשות את זה ב-ChatGPT. אבל מצד שני, זה אומר שהחברות האלה צריכות לרוץ לשוק ולנסות למכור בכסף כמה שיותר מהר את השירותים שלהם, ככל שעוד שבוע לא יצטרכו אותם. מה שגורם לזה שקשה יותר ויותר להשיג דברים AI בחינם, אפילו התמונות. אז ChatGPT נותנת להקים למשתמשים בחינם רק 3 תמונות ביום, שזה לא כולל בקשות לשינוי. זאת אומרת, אם תצאו תמונה אחת ותנסו לשנות אותה, תוך רגע כבר תיגמר לכם המכסה היומית. אז השאלה היא, האם אפשר עדיין לעשות דברים בחינם ב-AI? נגיד שאתם רוצים להקים אפליקציה, אפשר ללכת למנוע כמו Base 44, ואתם תראו שבגרסה חינמית אתם מהר מאוד כבר לא יישאר לכם שום קרדיט שם, ואז תצטרכו לשלם. זה בסדר, זה המודל שלהם. אבל מה אם אתם כמה רוצים לבדוק דברים בחינם? מה אם פשוט רוצים לעשות ניסוי, לבדוק איזה אפליקציה שלכם, ולא להתחיל עכשיו להתחייב לתשלום, גם אם זה התחייבות חודשית. אז יש עדיין הזדמנויות פה, וכדאי לנצל אותן כל עוד הן קיימות. אז אפילו אם רוצים להקים אפליקציה לבד, בלי לשלם לאף אחד, לשים את זה באחסון שלכם, אפשר עדיין לעשות את זה. בלי התקנות מיוחדות אפילו. ואיך עושים את זה? אז למשל, אפשר לחפש פה בגוגל, יש בן אדם בגיטהאב שהכין רשימה שמתעדכנת כל הזמן, של חיבורי API בחינם של LLM. אנחנו באים לפה, אנחנו רואים שהוא התקן את זה למשל אתמול. יש לו כאן רשימה של מקומות שנותנים להתחבר ל-API בחינם. יש גם כאלה שנותנים קרדיטים זמניים. לא הייתי הולך על אלה, אלא אם בא לכם לעשות משהו חד פעמי. אבל אם אנחנו רוצים בשוטף להשתמש, זה הרשימה המעניינת. עכשיו, אם נסתכל על הרשימה הזאת, מהר מאוד נראה שיש פה כל כך הרבה מגבלות שמקבלים כאב ראש. כי החברות האלה רוצות גם הן לעשות הכל כדי שנשלם. למשל, גוגל, יש לו גם מגבלה של כמה בקשות אפשר להגיש ביום, וגם של טוקנים. טוקנים זה עוד יותר מסובך לבדוק, כי לא תמיד אנחנו יודעים מראש כמה טוקנים אנחנו ניצור. יש מחשבונים לזה, גם ל-OpenAI יש מחשבון, אבל אנחנו לא רוצים כאב ראש, זה כל הרעיון. לכן, אני חושב שכרגע השיטה הכי פשוטה זה Open Router. יש לו בדיוק 2 מגבלות, זהו, בלי כאבי ראש. 20 בקשות בדקה, אם אנחנו רק עושים ניסוי זה אמור להיות בסדר, ו50 בקשות ביום. אם זה בסך הכל אפליקציה שאנחנו רוצים לשתף כדי שאנשים יחוו דעה, זה אמור להספיק לנו. מעבר לזה, אפשר לשלם. זה המנויים שיש להם, הרבה מאוד מנויים. איך אנחנו עושים את זה? הולכים לאתר של Open Router, נרשמים, פשוט לוחצים פה, sign up, כל מה שהם רוצים זה user, זאת אומרת אימייל וסיסמה, זהו. אם נסתכל פה, אתם תראו שיש מקומות שרוצים למשל טלפון שלנו. תודה רבה, אני מוותר. אז נרשמנו ל-Open Router, עכשיו הולכים למודלים שלו, אנחנו רוצים רק את אלה בחינם. Open Router, עושים לנו פה חיים קשים כדי להגיע להם. מה שאני מציע זה ללחוץ על רשימה, שזה הרבה יותר נוח, ללכת פה למחיר, להגיד שאנחנו רוצים רק בחינם, ואז אני מציע למיין פה לפי קונטקסט. זאת אומרת, כמה
טוקנים בעצם אפשר להעביר בקשות שלנו. וישר רואים שגוגל בראש הרשימה, רק שפה אין מגבלת טוקנים לפחות רשמית, לעומת אם עובדים ישירות מגוגל, וגם אפשר בשנייה לעבור למודל אחר. אם אנחנו רוצים רק כאלה שיש בהם כמות נורמלית של טוקנים, נציע להגביל למשל ככה, ונשארנו עם 25. עוד קאץ' שיש ב-Open Router זה שחייבת להיות המילה free. אם המילה free לא נמצאת, אז אנחנו בעצם לא יכולים להשתמש בזה, למרות שזה $0 לבקשה נכנסת ו$0 לבקשה יוצאת. אם אין את המילה free, כמו פה, זה פשוט לא יעבוד לכם. זה לא באמת בחינם. אז אנחנו רוצים להשתמש באחד מאלה. למשל זה, נכנסים לפה, זה ממש קל, רוצים פה על API, אנחנו יוצרים API key, זה משהו חד פעמי, קיבלתם את המפתח הזה, ובאותו רגע אפשר להשתמש בפייתון שמיועד ל-OpenAI, אבל אם אתם לא רוצים להסתדר, אפשר גם פייתון רגיל, וזה הבקשות הכי בסיסיות שיש בפייתון. זהו, זה כל הבקשה. אנחנו רושמים שיש פה, מחליפים את שני אלה אם אנחנו רוצים שאנשים יראו באיזה אפליקציה השתמשנו, זה לא חובה. הכי חשוב זה להחליף את המפתח פה. וכאן אנחנו כותבים בעצם את הבקשה על המנוע, מה אנחנו רוצים שהוא יעשה. אם רוצים לשלוח לו תמונה, אפשר לעשות את זה כאן, זה לא חובה, אפשר להוריד את הקטע הזה, לא חייבים לשלוח תמונה למנוע. attachments אחרים, Open Router לא תומך. אז מה הטריק? הטריק הוא שאת ה-attachment אנחנו יכולים בעצם לשים פה, בטקסט, אנחנו יכולים לקודד אותו במה שנקרא base 64, אם מישהו רוצה פרטים נוספים, תשאלו בתגובות, וזה עובד. אפשר להעביר לו ככה attachments בקומבינה, מה שנקרא. עשינו את זה, עכשיו בואו נראה איך לקחתי בשביל הדוגמה מנוע כזה בחינם, ויצרתי אנליזה ללינקדין. למה דווקא אנליזה ללינקדין? כי לינקדין לא אוהבים שמחטטים להם דרך API, דרך AI, דרך סריקה של האתר, הם לא אוהבים את זה. הם רוצים רק אנשים אמיתיים שם, בייחוד כשאנחנו מדברים על פרופילים אישיים. לינקדין לא רוצים שנוציא מידע עליהם, אבל אני רוצה, זה נוכל להשתמש בכל האופציות פה, בשביל כן להוציא מידע מלינקדין. איך? ניקח את הדבר הזה שהכנתי, נשים אותו פה בפייבורט שלנו, כאן, יש פה הסברים על הכל. עכשיו, נלך למשל לאקטיביטי פיד של אנשים פופולריים, ובואו נרצה ללמוד מה הפוסטים הכי טובים שלהם, מה מביא הכי הרבה תגובות, למה? כי אז אנחנו נוכל ללמוד מזה וגם לנסות, בתקווה, לכתוב פוסטים שהביאו תגובות. אנחנו רוצים פשוט על הכפתור שהכנו פה מראש, ועכשיו דרך הדפדפן שלנו, לא דרך API, לא דרך משהו חיצוני, זה רק אנחנו מול לינקדין. מבחינת לינקדין, אני כאילו גולש למטה עכשיו בכל הפוסטים שלה. עד שאני הסתרתי טיימות, כי אנחנו לא רוצים את כל הפוסטים שיהיה פעם כתבה, אלא רק נגיד העשרות האחרונים. אנחנו מאשרים את זה, וקיבלנו למעלה טקסט שכולל גם HTML של כל הפוסטים. אנחנו חוזרים לפה, מדליקים אותו פה, זה פוסט פיד, ועכשיו שולחים את זה ל-AI, בחינם. שולחים לפה, עכשיו בגלל שזה חינם, זה לוקח טיפה יותר זמן, אבל רצינו לזה שקל, או אגורה, לצורך העניין. נעזור עוד כמה שניות, ובעצם אנחנו נקבל עכשיו את כל הפוסטים שהיא כתבה בזמן האחרון. הנה, זה כבר מראש ממוין לפי תגובות. אנחנו יכולים לראות למשל שהפוסט הכי פופולרי מבחינת תגובות שלה, בעשרות הפוסטים האחרונים, היה בנושא פוליטיקה ובאנגלית. אז כן, זה קצת מוביל יותר תגובות. מעבר לזה, אפשר לראות שפוסט שמדבר על לינקדין עצמו, הביא להכי הרבה תגובות. אפשר גם למען את זה לפי לייקים. אפשר למען את זה לפי אנשים ששיתפו את הפוסט. אפשר גם סתם לראות את זה לפי תאריך, או לפי מספר הפוסט, ואם נעשה עיון הפוך, נוכל לראות שזה 35 פוסטים האחרונים. אז אפשר ללמוד פה הרבה, ולנסות לחכות את הפוסטים שהביאו את הכי הרבה תנועה. מה עוד אפשר לעשות עם הכלי הזה? אפשר ללכת, נגיד, לפוסט מסוים, או מאמר, אותו רעיון,
ללחוץ על הכפתור, לקבל בעצם את הפוסט, לחזור לפה, לשים בו את הפוסט, להגיד לו שזה פוסט או כתבה, ולמשל לקבל ביקורת בונה על הפוסט. בואו נלחץ על זה, הנה, את זה אפשר גם לעשות בעברית. בואו נעשה אותו דבר בעברית, ונראה מה ה-AI חושב על הפוסט הזה במוטיבציה חיובית. אוקיי? מעבר לזה אפשר לקבל סתם ביקורת אובייקטיבית, אפשר לקבל דירוג. אז למשל נלך לפוסט הזה, נלחץ שוב על הכפתור, נעתיק את הפוסט, נחזור לפה, נשים אותו, הפעם נבקש דירוג בעברית. וקיבלנו את הדירוג שלו. מה עוד אפשר לעשות? זה אולי הקטע הכי מעניין. לקחת פרופיל. למשל, הבן אדם הזה הוא המייסד של לינקדין. בואו נלחץ על הכפתור, נעתיק את הפרופיל שלו, נלך לפה, נשים את זה, וקטע שמי שיש לו אומץ, יש לה אומץ, מוזמנים לעשות את זה על עצמם, לקרוא אותו לגזרים, המייסד של לינקדין. בואו נלחץ על זה. בעברית. לא נכנס לפרופיל שלו, פשוט צורק את הטקסט ששמנו פה. אוקיי? זהו. אז ראינו, אפשר לעשות דברים בחינם, פשוט צריך לדעת מה עושים ואיך עושים. אם יש שאלות, אפשר לשאול את התגובות.